10 שנים. הייתם מאמינים? שנים עברו מאז שאנשים בעולם הערבי אמרו די, נמאס לנו, ויצאו באומץ נגד השליטים ששלטו בהם ביד רמה במשך עשרות שנים. איזו תקופה זאת הייתה? האביב הערבי קראו לה, והסיסמאות היו כל כך רומנטיות. אש, חוריה, קרמה, צעקו האנשים ברחובות. והעולם צפה בדרמה הרומנטית הזו ומהיר לפנטז על דמוקרטיות שצומחות במזרח התיכון כמו דקלים בנווה מדבר. אבל כרגיל בשכונה שלנו, פנטזיות לחוד ומציאות. תראו, אי אפשר להגיד שלא קרה כאן כלום. מחסום הפחד בעולם הערבי נשבר. הפחד המשתק ממשטרות חשאיות וסחירי החרב של השלטון. השביחה בסוריה והבלטגיה במצרים אילף מאות מיליוני אזרחים לשתוק. אבל מרגע שניצתה אש המחאה, כבר אי אפשר היה לעצור אותה. מה שהתחיל ב-2011 לא הלך לשום מקום. רק בשנתיים האחרונות זה קרה שוב ושוב. מנהיגים באלג'יריה וסודן שעלו לשלטונות באלף הקודם גורשו ממנו. בלבנון ובעיראק ראשי ממשלה נאלצו להתפטר כשהזעם התפרץ ברחובות. זה מעולם לא קרה במזרח התיכון בקצב כזה. الضرائب عم تعلى على الدخان على الواتساب بكره بحطوا لنا عداد عطيزنا وبشوفوا الضرائب على الخره كمان وزي يفير للمنيجين باظور شاف احد لو خسين مع الدخان ويجي الزمان يتناق بهتم او لفخوت لعميد پنيم שהم عودين بعبور الازرخي يا شاب او يا شابه بعد ما شفتوا الواقع على الارض هتقولوه ليا انا هنفذه. למרות זאת, אם תשאלו לא מעט אנשים במדינות ערב, סביר להניח שהם יגידו לכם שלא בטוח שהמצב היום טוב ממה שהוא היה פעם. נכון, הם יסבירו שהחיים תחת דיקטטורים אכזריים לא היו קלים בכלל, אבל הם היו יציבים. ולפעמים זה עדיף ממה שקרה מאז שפרץ האביב הערבי. אחלמנה לאן אננה נעוד מרה אוכרה למה כאן עליה נמול אקצדי מקבל 2010. כאוס סדיר ברחובות, מלחמות אזרחים עקובות מדם, עלייה של ארגוני טרור אכזריים ומעצמות כמו טורקיה ואיראן שהופכות את מדינות ערב לכלים במשחקי הכס שלהם. טורקיה כאנת פעלן ג'וז מן אל-מואמרה ما سمي بالربيع العربي ويعني حلم ان الاخوان المسلمين يسيطرون على كل الثورات العربيه والمنطقه العربيه وين כבר מדברים על מי שירוויח מהמצב זה הזמן לדבר גם עלינו. הרבה אנשים במדינות ערב הבינו שהשטן הגדול שעליו סיפרו להם בספרי הלימוד הוא לא האויב הציוני אלא זה שנמצא בתוכם, הרודנים שהשאירו אותם רעבים, מפוחדים ומוסתים. אנחנו من فجر المساجد الا من رحم ربك نحن من احرقنا الكنائس نحن من اخرجناهم نحن العرب اسرائيل لم تخرج لنا داعش אבל וכאן האבל הגדול, ההבטחה הגדולה של האביב הערבי לא התגשמה. אחרי עשרות שנים של דיקטטורים ורודנים, הדמוקרטיה לא שטפה את מדינות ערב. קשה לצפות שברגע אחד של הפגנות עממיות מיליונים פשוט יחליפו דיסקט. כששלטון דיקטטורי נופל בפתאומיות, האזרחים האבודים חוזרים למקורות, כמו לתנועת האחים המוסלמים, שהצליחה לשמור על כוחה במחתרת. רוח בדם! נבדיד, יש! או שהצבא תופס את השלטון באמצעות הכוח שלו וזה שיש עליו קונצנזוס עממי. במצרים הלכו על גם וגם. עזה אמן! עזה פי חוב! פי סטקרור! כדה לממור סלימי שכדה אנחנו הנחות חוריית! אז אחרי 10 שנים, האם יש מדינה שהאביב הערבי עשה לה טוב? אפשר לדבר על טוניסיה, זו שבה הכל התחיל. והיום יש בה כביכול ממשל דמוקרטי. אבל גם שם לא ממש מושלם. طالبوا بحل البرلمان انه لا يمثلني وانني ابكي تونس لانهم فقرونا همشونا سرقوا بلادنا نهبونا يا وطني ابكيك اليوم ואם זה הדגם הכי מוצלח באזור, אפשר לסכם שבשנת 2020 בוגרי האביב הערבי עדיין תקועים בין הפטיש לסדן, בין הכמיהה ליציבות ובין הרצון להתקומם ולדרוש חיים טובים יותר.
אז מה יקרה בעשר השנים הבאות? אחרי שמחסום הפחד נשבר, האזרחים ממדינות ערב למדו ליצוק את שחסר להם, והם בהחלט יכולים להעביר את האביב הערבי גרסת 2.0. כשזה המצב, המנהיגים בשכונה שלנו צריכים לישון עם עין אחת פקוחה. דבר אחד בטוח, אש, חוריה וקרמה, זה ממש לא משהו שמבטרים עליו בקלות.